שוב נקשיב ביחד בשקט. So again, we will listen quietly to the reading of the Zohar and will depict inside how the love between us rises more and more. There will be no translation for the reading. בעוד שהיו הולכים, ראו שהחשיך השחר, ואחר כך האיר האור. אמר רבי חזקיה לרבי יוסי, בוא ואראה לך שכך היא גאולתם של ישראל. בשעה שיאיר להם שמש הגאולה, תבוא להם צרה אחר צרה, וחשכות אחר חשכות. ובעוד שהצרות בה, יאיר עליהם האור של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, כשחר נכון מוצאו. וכתוב, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. בזמן ההוא תתעוררנה מלחמות בעולם, גוי בגוי, עיר בעיר, צרות רבות תתחדשנה על שונאיהם של ישראל, עד שישחירו פניהם כשולי קדרה, ואחר כך תתגלה עליהם גאולתם, מתוך שאגת הלחץ והדוחק שלהם. בזמן שהקדוש ברוך הוא יקים ישראל ויוציא אותם מהגלות, אז יפתח להם פתח אור דק וקטן מאוד. ואחר כך יפתח להם פתח אחר, מעט גדול ממנו. עד שהקדוש ברוך הוא יפתח להם את השערים העליונים, הפתוחים לארבע רוחות העולם. כלומר, שישועתם לא תתגלה בבת אחת, אלא בדומה אל שחר שהולך ואור עד נכון היום. וכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לישראל ולצדיקים שבהם, שמושיע אותם לאט לאט ולא בפעם אחת, בדומה לאדם הנתון בחושך, ותמיד בחושך היה משכנו. בעת שרוצים להאיר לו, צריכים לפתוח לו תחילה אור קטן, כפתחו של מחט, ואחר כך מעט גדול ממנו. וכן בכל פעם יותר, עד שמאירים לו כל האור כראוי. כך הם ישראל. וכן למי שבאה רפואה, אינה באה בשעה אחת, אלא שבאה מעט מעט, עד שמתרפא. אבל עשיו האיר בבת אחת, ונאבד ממנו מעט מעט, עד שיתחזקו ישראל ויחריטו אותו מכל העולם הזה ומהעולם הבא. ומשום שהאיר לו בתחילה בפעם אחת, היה לו כליון מכל.
אבל ישראל, האור שלהם הולך ואור מעט מעט, עד שיתחזקו ויאיר להם הקדוש ברוך הוא לעולם. ובעת שהאדם הגשמי מתמלא רחמים ואהבה על חברו, הוא מוריד דמעות מעיניו. זה נמשך משורש הדמעות הרוחניות האמורות. כי כל דבר רוחני הנוהג בעליונים מכה ומוציא לו ענף בבריות הגשמיות. כי האור העליון בועט ומכה על המסך לעבור גבולו, משום שהאור העליון נמשך תמיד רק מאין סוף, שלמעלה מעולם הצמצום, שאינו נבחן שם שום גבול. ומתוך שהאור העליון חושק ומתאווה להתפשט בתחתון, כמו שלומדים, התאווה הקדוש ברוך הוא לדור בתחתונים, וכן לומדים, שכינה בתחתונים צורך גבוה, על כן הוא בועט ומכה על הגבול שבמסך, להימשך למטה מגבולו, והמסך מחזירו לאחוריו כאור חוזר, אשר בינתיים נפלטו דמעות לחוץ. הרי שהדמעות האלו באו מתוך הרחמים והאהבה אל התחתון, ולכן גם בענף הגשמי נפלטו תמיד דמעות, בעת שמאיו הומים ומתעוררים באהבה וברחמים על חברו. אבל הדמעות הרוחניות אינן נאבדות כמו הגשמיות.